נגיד גם שלום הפסיכיאטר שלנו, דוקטור אילן טל, מה העניינים? מה יש דבר כזה? חרדה שקטה? היית מאמינה? אני לא מאמינה, אבל תכף תגלה לי מה זה אומר, ולסטייליסטית סנדרה רינקלר שמיד תעזור לנו להלביש את הגבר שלנו. שלמה להזניח, וזה חשוב, מאוד חשובה, מאוד חשובה. חבל שאת לא שם לפני, בדייטים, כי זה אחד הדברים שקובעים. אני אנסה, אני מאוד מקווה שיהיו גם גברים שיראו את התוכנית. יש. או שהצופות יספרו לאחים שלהם ולחברים שלהם. ולנכדים ולנינים. אנחנו רוצים לחנך את כל גברברי המדינה שלנו. ולמיכל לבנה שנותנת לנו טיפים תמיד איך לחסוך קצת כסף, והפעם איך לחסוך אחרי החגים. ואחרי החופש הגדול, ואחרי הקיץ הזה, ואחרי, וואו, היו מלא הוצאות. איך לחזור לאחרי החגים ולהישאר בחיים. יפה, היא תמיד, יפה, חכה. אתה עוד לא מכיר אותה. זה נשאר איתך כל השבוע, איך, כן, קופות וזה. אילן טל. כן. אז חרדה שקטה? כן. אני כבר בחרדה שקטה. ממה זה חרדה שקטה? אנחנו תמיד מדברים ותמיד אני אומר שזה דברים חשובים. כן. הפעם אני רוצה לומר שזה אייטם נורא חשוב. באמת? למה זה נורא חשוב? למה? כי הרבה פעמים אנשים מגיעים להתקפי חרדה. ואז אני שואל אותם מתי זה התחיל. אומרים, כן, לפני 10 שנים. אז מה אתה עושה? איפה חיכית? ומסתבר שיש הרבה אנשים שסובלים מכל מיני חרדות ברמה נמוכה. וזה מלווה אותם, וזה לאט לאט עולה ועולה ועולה ועולה. זה עדיין לא מפריע לנו לתפקוד נוראי, ממש. זאת אומרת, זה לא עובר את הסף הזה. אז הם לא מגיעים לטיפול, או לא עוזרים לעצמם. אני חייבת להגיד שאני אחת מהן. לקח לי המון שנים. איך יודעים לזהות? לא, אז תכף הוא יסביר, אבל אני חייבת להגיד שזה באמת, לקח לי 10 שנים אם לא יותר, כי אני לא יכולה לציין מתי הייתה החרדה הראשונה. כי זה ממש היה מינורי. אחרי זה אתה עושה, פתאום נופלים לך הסימונים, כשזה הגיע לממש משהו מורגש, שעוד שנייה אני הולכת לקבל התקף לב, אני לא ישנה בלילה, או כאלה דברים. אבל זה בדיוק העניין. אבל זה לא התחיל אז. אז קבלי 2 נקודות שחורות בפנקס, דבר ראשון. דבר שני, כשיש למשל כאבים בחזה, אז אנחנו לא מחכים שיופיע התקף לב כדי להגיע לטיפול. נכון. אבל יש משהו עם בריאות הנפש והנפש שלנו בכלל, שאנחנו מאמינים, אז יש לנו קצת חרדה. נוח לנו לטטל. בדיוק, אז אנחנו נעבור, ולאט ולאט זה מתגבר, ובסוף באמת מגיעים להתקף חרדה שכבר אי אפשר לנשום. ודווקא אפשר למנוע את זה לפני, זאת אומרת, יש מה לעשות. אז שאלת איך זה נראה. אז זה נראה בכל מיני צורות, כמו מה שדיברנו תמיד, אבל יותר קל. אז זה לא התקפי חרדה הקלאסיים שאני נחנקת, אני עומדת למות כרגע וזהו, אלא זה לפעמים מתחיל בכל מיני סימנים גופניים קלים, זה לא 20 דקות, זה עולה קצת. איזה סימנים גופניים, כמו מה? למשל, מרגיש קצת משהו יושב לי על החזה, קצת נחנק גולה בגרון, כל מיני קצת זרמים, אולי טיפה בידיים, הראש כואב כל הזמן, ואני לא מצליח להיות מרוכז כי אני דואג. אני חושב, מה יהיה? לפעמים, סתם דוגמה, לפני מבחן או לפני ראיון עבודה או משהו כזה, אז יכול להיווצר לחץ כזה שהוא די טבעי. נכון. השאלה היא, עד כמה זה, קודם כל, עד כמה זה חזק באותו זמן שזה נוצר, וזה מפריע לך לתפקוד, 1, ו2, כמה זה נשאר לך אחר כך. כי אם אתה בעצם נשאר עם הדאגות האלה כל הזמן בראש, זה בעיה. זה כאילו דאגה שמחליפה דאגה. זה אין בעצם סיבה אמיתית, זה יש לך דאגה פעם על הילד, ופעם על הגן, ופעם על הכסף, ופעם על זה, אין לך אף פעם. אני מכירה אישה, שלא משנה אם היא תיסע לתאילנד, תהיה חתונה קרבה והכל מעולה, היא תמיד תחשוב על מה... איך זה יקרה רע? רע, לא טוב, לחץ. עכשיו, בישראל, הישראלים נורא דאגנים. זה לא משהו יוצא דופן. כאילו אם את לא דואגת, אז איזה אימא את. נכון. גרועה. טוב שאת דואגת, אז בדיוק אז לא. לא. יש עוד משהו שאנשים לא מגיעים בגללו ועושה הרבה סבל, וזה האובססיות והקומפולציות. אנשים יכולים לבדוק דוד וגז ודלת פעמיים, 3, ולהמשיך את זה ולא להבין שזה בעיה. למה זה? לא אכפת לי את הדוד תבדקו כמה שאתם רוצים, אבל שאתם נשארים עם העומס הזה, הרגשי הזה, שכל הזמן צריך... אז הנה, אני, בגלל שאני חוויתי את כל הדברים האלה ולא גיליתי, אז אני יכולה לציין שמחשבה אובססיבית בכלל. למה אמרתי את זה? למה עשיתי את זה? איזה טיפשה אני? עכשיו, זה לא משהו שאתה אומר לעצמך, ואתה אומר, אוי, איזה טיפש שעשיתי את זה, ועובר לחיי היום-יום. זה נתפס, ואז למה אני חושב על זה, ולמה אני אומר את זה, וזה מחשבה מובילה למחשבה. זה אובססיה אחת גדולה, שאתה לא שם לב אליה. ומה שאנחנו לא מצליחים, זה להגיד, רגע, למה הראש שלי עמוס שוב ושוב? אז יש לי שאלה, בשלב הזה שמשהו, נגיד, נורא מטריד אותך לא, היום זה כבר לא קורה. אז זה שלב שכדאי לבוא לטיפול? אני חושב שזה שלב, לפני טיפול צריך לשים לזה לב. עצם זה ששמים לזה לב זה חצי מהעבודה.
זה כבר עושה שינוי, כי אתה אומר לעצמך, רגע, יש לי מחשבות חוזרות, הן אפילו לא יעילות לי, לא עוזרות לי שום דבר, הן משגעות אותי, אז אני אעשה איתה משהו. אז יש כל מיני דרכים לעשות איתה משהו עוד לפני טיפול. יוגה בעיניי מקסים, מדיטציה בעיניי מצוין, אתם יודעים לעשות הרפאיות, תעשו בבית, לא יודעים לנשום וזה, יש באינטרנט מלא. לנשום דרך אגב, זה אחד הדברים הכי חשובים, לעצור רגע הכל זה כל מיני נשימות, גם דרך הבטן ולא דרך החזה, יש כל מיני טכניקות. מה כבר יקרה? אז אני אכשל במועד הראשון, אני אקבל 90 במועד השני. יאללה. עכשיו, אם זה לא עוזב אתכם, ממש תרוצו מהר, כי שיחה 2 עם פסיכולוג פסיכיאטר, לא לפחד מזה. יש באמת מקרים, לפני כדור, יש באמת אנשים שבאים עם הדברים האלה, יושבים בשיחה אחת, הם מבינים, קוראים את הפרופורציות והולכים, אתה לא רואה אותם יותר. כי יש המון פעמים שזה מאוד טכני. יש המון תקופות בחיים, אני יכולה להגיד, שפתאום כשהבנתי, יש כל מיני דרכים, משולש, זה, להבין את הסיטואציה, מה גרם, מה הטריגר, מה זה. אתה פשוט אומר, אוקיי. פשוט, זה עושה לך סדר בראש. זה עושה איזשהו סדר, ואתה יודע ממש טכנית לטפל בזה, וזה שנייה לוקח, ובאמת אני מכירה אנשים שגם הגיעו אליך, ממני, מהיכרות בסיסית, טיפול 2, וזה באמת משנה את החיים. זה מדהים כמה זה פתאום משנה את הפרספקטיבה. ויש רמות יותר גבוהות. נכון, ולפעמים גם אנשים שהם פתאום תופסים את זה, אז הם מתחילים לשאול את עצמם, למה זה בכלל מופיע לי? מה זה הסיפור הזה בחיים שלי שאני פתאום חרד או עמוס או... ואז פתאום נפתח לנו גם איזה משהו טוב, לברר, למה אני כזה? אולי זה קשור להורים, אולי זה קשור לאיך שגדלתי, אולי זה קשור לחצים שנכנסתי ולא שמתי לב, קשור לזה... או שזה סתם גנטי וחסר לי קצת סרוטונין במוח, ואז תרפו, זה לא... ויש אנשים שמגיעים ואומרים לי, דוקטור, cut the bullshit, תביא לי את התרופות ותסתום את הג'ורו שלך. הם באים את התרופה. אז זהו, אז חרדה שקטה, שימו לב, ואם אתם שמים לב על מישהו שלידכם, כי אני מכירה המון אנשים שאני לפחות עוברת להם, ויש המון אנשים שאומרים, הוא הולך למיון בגלל שהוא חרד,